אנחנו קוראים בפרשת השבוע שאברהם קונה את המערה מאת בני חת, והמילה בני חת חוזרת בחיי שרה כמה וכמה פעמים. מה ההדגשה על בני חת? חת זה אחד מהבנים של כנען, ואנחנו מכירים אותו דווקא אצל עשיו. שם רבקה אומרת שבני חת מוציאים את הטעם של החיים. קצתי בחיי מפני בנות חטא. אומרת רבקה, אם לוקח יעקב עם בנות חטא כאלה עם בנות הארץ, למה לי חיים? עד כדי כך. זה מילים חריפות לשמוע אותה מפי רבקה. למה? רש"י מסביר על הפסוק ותהיה לה מורת רוח ליצחק ולרבקה, כל מעשיהם לכעס ולעצבון. יש אנשים, יש להם מטרה בחיים, לעשות כסף. זה גם טוב. אנשים רוצים ליהנות, יכול להיות. אנשים רוצים להיות ראש הממשלה. בסדר, לבריאות. אבל יש כאלה אנשים שכל עניינם להרגיז, לעציב, לצער. כל מעשיהם לכעס ולעצבון. זה בני חת, בר מינן. לא נתקרב לאנשים האלה. והם החיים על המערה של אדם הראשון, זה שהאור שלו מסוף העולם ועד סופו. זה הפוך כזה, נכון? אז בא אברהם ואומר, כל הסיפור של המערה, של חיי שרה, זה להפוך מוות לחיים. להפוך צער לבניין. לכן כל הפרשה עוסקת בזה שמאירוע כל כך עצוב כמו פטירת שרה, עושים קניין בארץ ישראל, ממקום כל כך כואב כמו סוף חיים, אנחנו עושים שידוך של יצחק ורבקה, שזה בונים את בית ישראל. אל תשמחי, אויבתי לי כי נפלתי, קמתי. כי אשב בחושך, השם אור לי. זה מה שמלמדים אותנו אברהם ושרה, וזה לימוד לדורות.